שאול העיגול, כתבה ריקי זקן. בוקר אחד התעורר שאול העיגול בביתו העגול. יצא ממיטתו העגולה וחשב לעצמו, אני לא רוצה להיות עיגול פשוט, אני רוצה פינה וזווית גם אם אפשר. אמצא לעצמי צורה חדשה. הוא הלך לו, ודי. בדרך פגש את חברו, בן, המלבן. שאול העיגול אליו התחנן, גם אני רוצה להיות מלבן. בן שמח, את שאול מתיח ומתח, מתח ומתח, ולא הצליח. שאול הלך לו, ודי. בדרך פגש את חברו, מעיין, המעוין. שאול גילה עניין, גם אני רוצה להיות מעוין. מעיין שמח וחשב, גירד בשני חודיו. לחץ את שאול פנימה והחוצה, אחורה וקדימה, בכל הכוח. ולא הצליח, שאול הלך לו, ודי. הוא עצר ליד ביתו של יהושע הריבוע. סיפר שהוא מרגיש מעט תקוע, גם אני רוצה להיות ריבוע. שמח יהושע קלות, קדימה, ניצור לך פינות. יהושע דחק בעיגול בלי להרפות. ואיננו צלח, ודי, שאול הלך. התאספו החברים בגינה, אחד עם זווית, השני עם פינה. עבדו במלוא המרץ להפוך את שאול העיגול לצורה חדשה ונוצצת. לחצו ומחצו, מתחו וישרו, והביטו ראו, כבר לא מזהים את שאול, הוא איננו עיגול. יש לו צורה חדשה, ממש כפי שרצה. שאול הרגיש מיוחד, עם צורתו החדשה, אל ביתו צעד. בקושי הצליח להיכנס דרך הדלת העגולה. לא הצליח לשכב במיטתו העגולה, ולא לשבת על כיסאו העגול. שאול לא הצליח לישון, מחשבות עגולות בראשו. שוב איננו מרוצה, מביתו מיד יוצא. בגינה החברים, לעזור מיד באים. יד ביד בכל, עוזרים לשאול להיות שוב עגול. שאול העיגול שב אל ביתו העגול וחשב רק מחשבות עגולות מעכשיו.